בשם השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה ורבייה. הקדמה. אמר המחבר, ברוך השם אלוהי ישראל אשר לא יאות עניין האחד האמיתי הקדמון במציאותו, המתמיד טובתו, אשר ברא כל הנמצאות לאות על אחדותו, ויצר יצירות לעד על גבורתו, והחל חדשות להעיד על חוכמתו וגודל טובו, כדכתיב תהילים. דור לדור ישבח מעשיך וגבורתך, יגיד וכתיב יודוך השם כל מעשיך וחסדיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידבר, ולהודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו. והגדולה שבטובות אשר היטיב בהן הבורא לעבדיו המדברים, אחרי המציאו אותם על תכונת הכרתם בהן גמורה והבנתם שלמה, היא החוכמה אשר היא חיי רוחם ונר שכלם, והמביאה אותם אל רצון האלוהים, והמצלת אותם מקצפו בעולם הזה ובעולם הבא. כאשר אמר הכתוב, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. ואמר אליהו, איוב ל"ב, אכן רוח היא ואנוש ונשמת שדי תבינים. ודניאל אמר, יהב חוכמתה לחכמים וממדעה ליודעי בינה. ואמר הכתוב בישעיה, אני השם אלוקיך מלמדך להועיל מדרכך בדרך תלך. והחוכמה מתחלקת לשלושה חלקים. החלק הראשון, חוכמת היצירות, שקוראים לה בלשון ערבית אל-עם אל-תבעי, והיא חוכמת טבעי הגופות ומקרייהן. והחלק השני היא חוכמת השימוש, שקוראים לה בלשון ערבית אל-עם אל-רייצי. ויש מי שקרא חוכמת המוסר, והיא חוכמת המניין והשיעורים, וחוכמת הכוכבים וחוכמת הניגון הנקרא מוזיקה. והחלק השלישי קוראים לה בלשון ערבית אל-עם אל-להי, והיא חוכמת האלוהות, והיא דעת האל יתברך ודעת תורתו ושאר מושכלות, כנפש וכשכל וכאישים הרוחניים, וכל חלקי החוכמה לפי מחלוקת עניינה הם השערים, פיתחם הבורא יתברך למדברים, להשיג בהם התורה והעולם. אלה שמקצת החוכמות, הצורך אליהן יותר לעניין התורה, ומקצתן הצורך אליהן יותר לתועלת העולם. אשר הצורך אליהן יותר לעניין העולם, היא החוכמה התחתונה, אשר היא חוכמת טבעי הגופות ומקראיהן. והחוכמה התיכונה שהיא חוכמת השימוש, ושתי החוכמות האלו מורות על כל סודות העולם הזה ותועלותיו והנאותיו ממנו, ומורות על כל ענייני המלאכות ומיני התחבולות הצריכות לגופות ולענייני קנייני העולם. אך החוכמה שהצורך אליה יותר אל התורה היא החוכמה העליונה והיא החוכמה האלוהית, ואנחנו חייבים ללמוד אותה כדי להבין ולהגיע אל תורתנו. אך ללמוד אותה כדי להגיע אל הנאות העולם אסור לנו, ואמרו רבותינו בנדרים, תניה לאהבה את השם אלוהיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו. בספר דברים. שלא יאמר אדם, אקרא כדי שיקראוני חכם, אשנה כדי שיקראוני רבי, אשנה כדי שיהיה זקן וישב בישיבה, אלא ללמוד מאהבה, בסוף הכבוד לבוא. ואמרו שם, עשה דברים לפועלם ודבר בהם לשמם, ואל תעשה מעטרה להתגדל בהם, ולא קרדום לחתוך בהם. ואמרו, אשרי איש יראה את אדוני במצוותיו חפץ מאוד. תהילים. אמר רבי אלעזר, במצוותיו ולא בשכר מצוותיו, כדתנן אבות פרק א', אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יהיו
כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, וימורא שמיים עליכם. והשערים שפתחם הבורא לדעת תורתו ודתו הם 3. האחד מהם השכל, הניצל מכל פגע, והשני ספר תורתו, הנתונה למשה נביאו. סמך א', א', והשני משהו מוחש, והשלישי הקבלות שקיבלנו מקדמוננו, שקיבלו מן הנביאים עליהם השלום, וכבר הקדים לבערם הרב הגדול רבנו סעדיה זיכרונו לברכה, במה שיש בו די. אך חוכמת התורה מתחלקת לשני חלקים. האחד מהם לדעת חובת האיברים, והיא החוכמה הנראית, והשני לדעת חובות הלבבות, והם המצפונים, והיא החוכמה הצפונה. חובות האיברים יחלקו לשני חלקים. האחד מהם מצוות שמחייב בהן השכל, אפילו אם לא חייבה בהן התורה. והחלק השני מצוות אשמה, שאין השכל מחייב בהן ולא דוחה אותן, כי איסור בשר בחלב, בשען טף, ואכלי יין, בדומה להם, ממה שנעלמה ממנו עילת איסורן ועילת חיוב ממה שנתחייבנו מהם. החובות הלבבות, כל שרשיהן, הן מן השכל. כאשר אבאר בעזרת השם כבר, בכל המצוות הן נחלקות למצוות עשה ומצוות לא תעשה, ואין אנו צריכים לבאר את זה במצוות האיברים, מפני שהן ידועות לכל. אבל אני זוכר מצוות עשה ומצוות לא תעשה שבחובות הלבבות, מה שהזדמן לי, כדי שיהיו דמיון למה שלא אזכור מהם, בעזרת השם יתברך. ומצוות עשה שבחובות הלבבות שנאמין כי יש לעולם בורא ובראו מעין, ושאין כמוהו, ושנתקבל עלינו יחודו, ושנעבדהו בליבנו, ושנתבונן בפלאי יצירותיו, כדי שיהיו לנו לאות עליו, ושנפתח בו, ושניכנע מפניו, ושנראה אותו, ונפחד, ונבוש מהשקיפו על נגלותינו ונסתרותינו, ושנחשוף לרצונו, ושנייחד מעשינו לשמו, ושנאהב אותו ואת אוהביו, כדי להתקרב אליו, ונשנא את צונאיו, והדומה לזה, ממה שאינו נראה מן האיברים. אך להבין שבחובות הלבבות ההפך כל אלו, וגם מהם שלא נחמוד. ולא ניקום ולא ניטור את בני עמנו, כדכתיב ויקרא י"ט, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. ומהם שלא נערער בעבירות, ולא נתאבן, ולא נסכים לעשותן. ומה שדומה לזה במשהו במצפון האדם, ולא ישקיף עליו זולתי הבורא, כדכתיב ירמיה, אני השם חוקר לב בוחן כליות, וכתיב משלי, נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. ומפני שחוכמת המצוות שבתורה על שני העניינים, האחד מהם גלוי והשני נסתר. עיינתי בספרי הקדמונים שהיו אחרי אנשי התלמוד, אשר חיברו בענייני המצוות, אומר המחבר, חיבורים רבים לעמוד מהם על חוכמת העניין הנסתר. וראיתי כי כל מה שכיוונו לפרש ולבאר איננו יוצא מאחד משלושה עניינים. האחד מהם לפרש ספר התורה והנביאים, וזה על שני דרכים, או לבאר פירוש המילות והעניינים כמו שעשה רבנו סעדיה זכרונו לברכה ברוב ספרי המקרא, או לבאר ענייני הלשון והדקדוק והשימוש לכל עבריו וצדדיו ולתקן מילותיו כספרי בן גנח ובעלי המסורת ומי שנהג ממנהגם. והעניין השני, לחבר ענייני המצוות על דרך קצרה בספר רב חפץ בן יציח זכרונו לברכה, או מה שאנו חייבים בהם בזמן הזה, כהלכות פסוקות וגדולות והדומה להם, או חלק מחלקיהם, כספרי קצת הגאונים בתשובת שאלות במצוות הגוף ופסקי דינים. והעניין השלישי, ליישב ענייני התורה בלבבנו, בדרכי הראיות ותשובת הפרקורסים, כספר האמונות וספר שורשי הדת וספר המקמץ והדומה להם. חקרתי עליהם ולא מצאתי בהם ספר מיוחד בחוכמת המצפון, אומר המחבר. וראיתי החוכמה הזאת
שהיא חוכמת חובות הלבבות, שהיא ניחוה ולא חיברוה, וספר שיהיה חולל שרשיה ופרקיה. ותמהתי על זה, תמה גדולה, עד שאמרתי את זה ליבי, שמה מן הזה, מן המצוות, אין אנחנו חייבים בו מן התורה, אלא שחיובו מדרך המוסר, להורות הדרך הנכונה והישרה, וחמור כמו התוספות, שהן רשות, שאין אנחנו נתבעים בהן, ולא נענשים אם נתעלם מהן. ועל כן הניחו הקדמונים לחברו לספר, עד שחיפשתי על חובות הלבבות מן השכל, ומן הכתוב, ומן הקבלה, ואם אנחנו חייבים בהן, אם לאו, ומצאתים שהן יסודי כל המצוות, ואם יערע בהן שום הפסד, לא תיתכן לנו מצווה במצוות האיברים. מן השכל שאמרתי כבר נתברר לנו, כי האדם מחובר בנפש וגוף, ושניהם מטובות הבורא עלינו. האחד נראה והשני אינו נראה, ואנחנו חייבים לעבוד אותו בעבור זה, עבודה גלויה ועבודה צפונה. הגלויה חובות האיברים, כמו התפילה והצום והצדקה, ולימוד תורה ולמדה לעשות סוכה ולולה וציצית ומזוזה ומעקב והדומה להם, ממה שיגמר מעשהו על ידי חושי האדם הנבראים. אך העבודה הצפונה היא חובות הלבבות, והיא שנייחד האל בליבותינו, ושנאמין בו ובתורתו, שנקבל עבודתו, ונראה אותו, וניכנע מפניו, ונבוש ממנו, ונאהב אותו, ונפתח בו, ונמסור נפשותנו אליו, ושנפרוש מאשר ישנא, ושנייחד מעשינו לשמו, ושנתבונן בתורותיו והדומה לזה, ממה שיגמר במחשבת הלב ומצפונו, בלי עברי הגוף הנראים ממנו. וידעתי דעת ברורה כי חובות האיברים לא תשלמנה, כי אם ברצון הלב וחפץ הנפש לעשותם, ותאוות ליבנו לפעול אותם, ואם יעלה במחשבתנו שאין בליבותינו חייבים לבחור בעבודת השם ולחפוץ בה, יסתלק מעל עברנו חיוב המצוות שאנו חייבים בהן, מפני שאין מעשה נשלם מבלי חפץ הנפש בו, וכיוון שנתברר כי הבורא חייב את עברנו במצוותיו, לא היה נכון להניח לנפשנו וליבנו שהם מבחר חלקי עצמנו, שלא יחייבם בעבודתו כפי יכולתם, מפני שהם גמר העבודה, ועל כן התחייבנו בחובות גלויות ומצפוננו, כדי שתהיה עבודתנו שלמה וגמורה וכוללת מצפוננו וגילוינו לבורא יתברך.